צוואה היא למעשה מסמך משפטי שאנחנו אחראים על התוכן שלו. כל אחד ואחד מאיתנו בעצם אחראי על התוכן של צוואתו שלו. וגם אם אנחנו בטוחים שלי זה לא יקרה, וגם אם אנחנו בטוחים שהבן שלי ימצא כלה נהדרת, והבת שלי לא תתקלה מעולם לחובות, הדברים האלה קורים. צוואה היא מסמך משנה חיים. היא משנה את החיים של המוריש, זה שרוצה להוריש ושלפעמים נמצא בלחצים אדירים לגבי איך הוא יוריש את הרכוש שלו. במקרה כזה אפשר למנוע כמובן באמצעות צוואה חכמה. שאנחנו לא הבעלים המלאים של הזכויות בבית, למעשה אנחנו חשופים. היינו מוכנות ללכת להילחם בשבילה, מבחינתנו, עד בית המשפט העליון, ואפילו ללכת ולשנות את החוק, כדי שלאחת ולתמיד הסוגיה הזאת תידון. בעצם מדינות אחרות בעולם משריינות חלק מהרכוש שלהם לטובת בת הזוג והילדים, ולמוריש, לבעלים של הרכוש, יש בעצם את השיקול הדעת להוריש רק חלק מרכושו ולא 100% מהרכוש שלו. במדינת ישראל אין שריון. אנחנו לא משריינים לבן הזוג או לילדים חלקים מהרכוש. לא חייב להיות קשר בין בני זוג בשביל שאלה ירשו את אלה. ואין שום חובה שמערכת היחסים בין בני זוג תהיה טובה בשביל שהם ירשו אחד את השני. צוואה היא למעשה עסקה. היא עסקה שאנחנו עושים על כל הרכוש שלנו. זוהי עסקת חיינו, או יותר נכון ומדויק, עסקת מותנו.